התורה מגנה ומצלה, הגמרא אומרת שמצווה מגינה על הבן אדם רק בזמן שהוא עוסק בה, אבל התורה מגינה על הבן אדם גם כשהוא לא עוסק בה, כשהוא צריך עכשיו ללכת, יש שם חתר וזה, יש לו עבודה, יש לו זה, אבל הוא לומד תורה, אז התורה תגן עליו גם כשהוא לא עוסק בה, גם אחרי שהוא גמר ללמוד. התורה מגינה, פרשת השבוע יש פסוק נורא שמרמז על המצב שלנו. ותשחט הארץ לפני האלוקים ותמלא הארץ חמס. השם ישמור. מה זה תשחט הארץ לפני האלוקים? השחטה, כתוב בכל הספרים, השחטה, שיחטנו שאומרים בוידוי, שיחטנו זה הולך בעיקר על הנושא של הריות. הריות, השם ישמור, ותמלא הארץ חמס. מי יודע אם זה לא בגלל זה. וההצלה מהבעיה הזאת זה התורה הקדושה, כמו שהרמב״ם כותב, שאין מחשבת הריות מתגברת אלא בלב הפנוי מן החוכמה. כשהראש ריק, כשאין כלום בראש, רק שטויות, אז מתמלא בשטויות. אבל כשהראש מלא בתורה, כשזכינו לראות היום שיש חמש דעות בגמרא, מתי מתחילת זמן קריאת שמע, הולכים לישון בלילה, יש לנו בראש, יש חמש דעות מתי זמן קריאת שמע, אנחנו מלאים, הראש שלנו מלא בדברי תורה, מחשבות אחרות לא נכנסות, וזו השמירה הכי גדולה. עד כדי כך שכשבן אדם שמור, אז כתוב בספרים על הפסוק אחרי זה, כתוב מלא הארץ חמס מפניהם. מה זה מפניהם? מהפנים שלהם. אז כתוב במקובלים שכשבן אדם עושה עבירה, אז יש לו את זה על המצח. יש סיפורים ידועים, היה סיפור אצל הרב קניאבסקי, שנכנס אליו אחד וביקש ברכה, והרב אמר לו, אתה נזהר בבשר וחלב? למה לא? מה זה? ואז הוא נזכר שהוא לא שומר על הזמן אחרי בשר, הוא לא שומר מספיק זמן לפני שהוא אוכל חלב. שאלו את הרב, איך הרב ידע? גדי על המצח. ראה, לא תבשל גדי בחלב אמו, משם לומדים איסור בשר וחלב. ראה לו גדי על המצח. העבירות של הבן אדם נחרטות לו במצח. וזה הכוונה, מלאה הארץ חמאס מפניהם, בגלל מה שהפנים שלהם, זאת אומרת, בגלל העבירות שראו להם על המצח. אבל מבן אדם שלא חוטא, אז ההפך הגמור, שמורחם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ ועל כל עוף השמיים. כשבן אדם הוא קדוש, אז כל החיות מפחדות ממנו, חיות האדם וחיות החיות על שתיים וחיות על ארבע, כולם מפחדות ממנו. כל שיש לו חן על פניו בידוע שיש לו יראת שמיים. כשבן אדם יש לו יראת שמיים, אז כל המזיקים מתרחקים ממנו. כמו שהיה את הסיפור אצל דניאל, בגובה הריות, שהם לא נגעו בו לרעה. היה סיפור אצל האור החיים הקדוש, ידוע שהסתובבו, יצאו, הגיעו מהיער, חיות וזה, כולם הסתגרו, והאור החיים הקדוש ככה לקח אותם והחזיר אותם. והיה סיפורים על הרבה צדיקים, שנמלים לא התקרבו אליהם, וזבובים לא התקרבו אליהם. וזה הכל בכוח התורה הקדושה שמקדשת את הבן אדם. ואשרינו, אנחנו צריכים להיות מאושרים, אנחנו זוכים ללמוד את התורה גם במצבים כאלה קשים, גם במצבים מפחידים, גם בתקופת השואה. יש בירושלים רב מפורסם, הרב אשר וייס. הרב מפורסם, פוסק מפורסם, הרב אשר וייס. ואבא שלו היה בשואה בתור בחור. ואז הוא בשואה, באחד המחנות, אמרו לו שנמצא, יש פה במחנה, הרב מקלויזנבורג, הרב אלברשטם, האדמור מצאנז הקודם. הוא נמצא שם במחנה. הוא ניגש אליו ואמר, הרב, איך אני שמח שהרב פה, שהרב נמצא פה? אז הרב חשב שהוא שמח, כאילו, בזכות הרב אני אנצל, אני אהיה ליד הרב, אני אנצל. הרב אמר, מה אתה חושב שזה יעזור לך, שאתה נמצא לידי, זה לא יעזור לך. אמר, לא זה. התכוונתי שיהיה לי עם מי לדבר דברי תורה. אני אוכל לדבר עם הרב בלימוד. הרב כל כך שמח שגם בתוך המחנות יש בחור שמה מעניין אותו? מעניין אותו התורה. גם זה הכוח של היהודים. אני לא הזכרתי את זה אתמול, אבל אני העתקתי לעצמי לפני 100 שנה, בין מלחמת העולם הראשונה לשנייה, אז גדול הדור שם בארצות אירופה היה רבי חיים מויזר גרודז'ינסקי. ענק, הוא הניג את כל היהדות באירופה באותה תקופה. והוא הוציא ספר, ארבע כרכים, בהקדמה. איך הוא מתחיל את ההקדמה? הוא מתחיל, אני את זה לא העתקתי את זה אתמול, הוא מתחיל
כל אחד ישאל אותי, מה אתה עכשיו מוציא ספרים? תגיד, זה הזמן להוציא ספרים? דם יהודי נשפך כמים. אתה עכשיו מתעסק בלהוציא ספרים? ככה הוא מתחיל את הספר, זה היה תחילת ההקדמה. הוא מתנסח שם הרבה, הכל נחרב, הבתים שלנו, הזה, ואתה, זה הזמן להוציא ספרים? ואז הוא אומר, התשובה היא, ככה נהגנו בכל הדורות, בכל הגלויות, בכל המצבים. שנחרב בית המקדש, מה אמר רבי יוחנן בן זכאי, תן לי אבנה וחכמיה. אנחנו רוצים שיהיה לנו את התורה, הוא אומר, זה הדבר היחיד שהחזיק אותנו. זה שמר לנו על המסורת. כשהמשכנו, דווקא אז התחיל התלמוד, גזרות תחתת. מי שיודע, גזרות תחתת. אז התחברו התוספות. ישבו במרתפים ולמדו תורה, גמרא, בשיא העיון. לא היה מה לעשות, בפחד מוות, אבל מה עשו? זה מה שיהודים עשו בכל הדורות. בתקופות הכי קשות, הכי מפקדות, זה מה שהחזיק אותם. הוא אומר, זה הכניס את הרוח בעם. ורואים את זה היום גם בצבא. גם בצבא רואים את זה. מה מחזיק את החיילים? רק האמונה והתורה. אני הייתי בחנות של פנחס ראובן, אתם מכירים? את החנות הגדולה של הספרים. הייתי שם לפני שבוע. אז נכנס שם אחד, הוא אומר שהוא בשליחות הרב קוק מטבריה, להדפיס אלפי ספרי זוהר. אלפי ספרי זוהר, הדרזותא וזה, שיהיה לחיילים. תהיה לחיילים. הוא אומר, החיילים רוצים את זה. הציציות הם רוצים וכל זה. הם מבין, זה נותן להם כוח. תלך בצבא ברוסיה, כן? מה מחזיק אותם? תאוות הרצח, על חרבך תחיה, הם גויים, זה מה שמעניין אותם. אבל יהודי הולך למלחמה, כאילו, מה יחזיק אותו? זה הרוח של עם ישראל, הרוח החזקה, זה מה שמחזיק אותם. ואשרינו שאנחנו נמצאים פה, דעו לכם, נשאוב את הכוח שלנו ואת להקרין את זה אחרי זה בבית כמובן. נשים לא לומדות תורה, לא לומדות גמרא, אבל כל אחד איפה שהוא הולך, גם מסתובבים ברחוב, נפגשים עם אנשים שרחוקים מתורה, הם שואבים את הרוח מהאמונה שלנו, והאמונה שלנו נובעת רק מהתורה, זה מה שהחזיק אותנו. אנשים שהיה להם אמונה בלי תורה, זה נגמר בסוף, הדור הבא, פחות, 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 זה הולך. מה שמחזיק זה רק התורה ששמרה, נותנת לנו לשמור על המצוות ומחברת אותנו עם בורא עולם, כי התורה זה רצונו יתברך. התורה זה רצונו יתברך. רבי עקיבא איגר, כשהוא התחיל ללמוד גמרא, או התחיל מסכת ביצה נגיד, ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומרים, תאכל. רצון השם שתאכל. אנחנו, מה אנחנו לומדים? מה רצון השם? מתי נקרא קריאת שמע? הוא כתב בתורה בשוכבך. מתי הוא התכוון? מתי הוא התכוון? זה מה שעשינו היום. מתי הוא התכוון? מה הכוונה בשוכבך? מה הוא רוצה? מעניין אותי מה הדעה שלו. זה מה שאנחנו יודעים. אנחנו מתחברים לדעה שלו. הוא אמר בשוכבך, מה התכוונת? מה הרצון שלך? אנחנו אומרים דברי תורה, כתוב זה כל הספרים בזוהר, בלי סוף, שאנחנו קוראים את התורה, אנחנו בעצם, זה החיבור הכי חזק עם הקדוש ברוך הוא. הדבקות הכי חזקה בקדוש ברוך הוא, זה להתחבר לרצון העליון, לרצון האלוקי, למחשבה כביכול של הקדוש ברוך הוא. אשרינו, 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 שנזכה שהתורה תשמור עלינו ועל כל עם ישראל, ונשמע רק בשורות טובות מעתה ועד עולם.